שלום לכל צופינו. האם מישהו שאל את עצמו מתי ואיך נולדה הטלוויזיה הקהילתית ולמה בכלל צריך אותה? כשקמה הטלוויזיה הקהילתית לפני למעלה מ-20 שנה, חשבו הכל כי מדובר באפיזודה חולפת. אך עשרות אלפי גמלאים ברחבי הארץ הוסיפו אל שגרת חייהם פעילות מקצועית של ממש, והם יוצרים ופועלים למען מעמד הקשישים ותדמיתם, מביאים אל בתיהם של מאות אלפים מידע רלוונטי, כתבות צבע ותחקיר בנושאים קהילתיים וארציים, והכי חשוב, הם נהנים מכל רגע של עשייה זאת שממלאת את שעות הפנאי הרבות שלהם. אחד הדברים הנהדרים ביותר שקרו לי לאחרית ימיי, אני מדברת על כבר 20 שנה. מאז ומתמיד אני אהבתי קולנוע ואני אהבתי טלוויזיה, ותמיד ידעתי שאני אחפש את הדבר הזה, וכשגיליתי שפה ברעננה זה קיים, מיד הלכתי. אני אוהב את ההנאה שבצילום. אני מאוד אוהבת את הנושא הזה של עריכת וידאו. זה פותח לי גם את הראש וגם את הנשמה, ואני מרגישה שאני כל הזמן מתחדשת. כמה זמן יש לנו לסרט הקטע הזה? 10 דקות, זה המון, זה סרט ארוך מדי. איזה צורך נולד הרעיון הזה של ערוץ מיוחד לאוכלוסייה מסוימת? אני חושב שזה נועד במקרה של האשל, לתת, שעוסקת באוכלוסייה של גמלאים, לתת לאנשים מבוגרים את היכולת להיות מעורב בקהילה, להשפיע, ליצור מסלול של קריירה יצירתית. אלה אפשר להגיד המטרות. הבונוס הגדול הוא קודם כל בדברים האלה שאתה לומד המון. זה נותן לי ביטוי באומנות, פותח לי עולמות חדשים. זה אתגר מכל הבחינות, מכל הכיוונים, ממלא אותי, אני עוסק בזה, אני חושב על זה, אני כותב ומביים, וזה עוד נותן לי ממש סיפוק רב. אני מאושרת לצאת לצילומים, לצאת לעשות תחקירים, לשטח עם אנשים אחרים. ישי בונה הוא אחד המדריכים של רבות מן הקבוצות הפזורות ברחבי הארץ. הקלוז-אפ צריך להופיע בלונג שוט. ישי הוא מה שנקרא מדריך טוטלי, גם בשעות הפנאי שלו הוא מדריך מרחוק. לצלם את כל השלבים כדי שאפשר יהיה לשלב את זה בעריכה. הגמלאים הם התלמידים והחברים הכי טובים, הם נשארים לכל החיים. הבונוס השני, ואני חושב שהוא בונוס גם גדול, הוא הבונוס החברתי. במשך השנים, ואני פה 12 שנים, במשך השנים יצרתי לי חברים, ואנחנו נהנים ממה שאנחנו עושים. זאת אומרת, זה פשוט הנאה, וזה משאיר בנו הרבה זיכרונות, וקושר הרבה קשרים, ואנחנו באמת מרגישים, אותם אנשים שעובדים כבר כמה שנים, זה נותן הרבה הרבה מבחינה חברתית. התרגלתי לחברים פה, אנחנו פוגשים פה חברים, אני נהנה, כולם מעריכים אותי, ואני מעריך גם את כולם. האנשים שאת פוגשת בדרך כל כך מעניינים, כל כך משתפי פעולה. העיסוק היצירתי הזה משכיח מהגמלאים את מגבלות גילם. כשעשינו את הסרט אלובה אליה וניצנה, אני הייתי בת 81, הנערים היו בני 18, אמרתי 81-18, ואני רצה אחריהם על הג'בלאות. פעם אחת ויחידה התיישבתי על אבן והתחלתי לבכות, מפני שאני לא יכולה לרוץ עם המצלמה ועם החצופה עליי, לא יכולה. התיישבתי, אחרי רגע אמרתי יוכי, תקומי, אל תביישי את הפירמה,
והמשכתי לרוץ. אני היום בן 88, וזה גיל, גם אם אני אהיה עוד שנה, עוד שנתיים, אז מה טוב. היום אני בת 85, ולפני חודשיים גמרתי לעשות את הסרט האחרון שלי. למדתי מחדש לאהוב את החיים. זה דבר שלא קורה בגיל שלנו. בדרך כלל אתה מסתגר לך בדלת אמותיך, אתה כבר לא צריך אותך, אתה לא נחוץ יותר, ופתאום אתה מלא חיות. אך לא כולם תמימי דעים לגבי הדרך והכיוון. דיברת על עניינים קהילתיים, ואתה מדגיש עניינים גמלאים. פתאום כולנו רוצים להיות פליני ואנטוניוני, וגולשים רחוק מאוד מענייני הקהילה והגמלאים. כאשר אתה עוסק ביצירה, לא חייבת להיות נישה אחת של יצירה. יש יצירה שהיא יצירה יומיומית, ויש יצירה שהיא יצירה משודרגת יותר, מושקעת יותר, ואני חושב ששני הז'אנרים יכולים לשכון זה בצד זה. טלוויזיה קהילתית, הנשמה שלה זה משהו שהוא לא מקצועי. מדור קוראינו כותבים לעיתון. מין דבר כזה. זה הנשמה של הטלוויזיה הקהילתית, ואני לא בטוח שיש מישהו שזה בראש מעייניו לשמר את העשייה ברוח הזאת. אנחנו אמרנו, האנשים האלה, לא כל יום, הם ימשיכו במסלול הרגיל שלהם, של עשייה קהילתית, של עשייה בנושא הגיל השלישי. אפשר ליצור פרויקט שיעזור לאנשים גם לשדרג את רמת העשייה שלהם, כדי לדעת יותר, להוציא מוצר מושקע יותר. אין מי שמסמן את העתיד לצורת העבודה של טלוויזיה קהילתית. ובעצם כל אחד מהמדריכים ממציא את הטלוויזיה שהוא חושב, וזה דבר יפה. אבל כערוץ שמשדר, הנטייה של ראשי הערוץ זה לא בהכרח לראות את הנושא של הטלוויזיה הקהילתית, אלא את הערוץ. והם עוברים לתוכניות שהן בעלות אופי ארצי. נושאים ארציים, כל מיני דברים ארציים, שהם מנוגדים לרוח הטלוויזיה הקהילתית. יש איזשהו קונפליקט בין שתי התפיסות האלה כל הזמן לאורך כל הדרך. איפה אתה עומד מבחינת ה... אני חושב שלא צריך ללכת לשום קיצוניות. אני חושב שמצד אחד זה צריך להיות עוד... אפילו הגוון החובבני קצת, הוא מוסיף לזה תבלין, זה נחמד. חייבים לערבב את שתי הגישות, ואז אנחנו מקבלים למעשה תוצר שהוא באמת אופייני לטלוויזיה קהילתית. ומה לגבי עתידו של הפרויקט הזה שמעניק לכל כך הרבה גמלאים סיפוק קורב של עשייה ויצירה? זה דבר שלא יסולא בפז. אני חושבת שהקהילה כולה זקוקה לאנשים האלה כמו שהם זקוקים לה. אני חושב שהפרויקט הזה מספק המון, המון, ואם אדם מתמסר לו, הוא מקבל את הפידבק בצורה הטובה ביותר שאפשר, וממש נהנה מכל רגע של עבודה. לדעתי, אחד הדברים הנפלאים שעושים לגיל השלישי, שהיו פעילים כל חייהם, ופתאום בגיל מסוים אומרים להם, שבו בבית, אנחנו לא צריכים אתכם. זה מחזיר את הרצון לקום בבוקר ולחיות. זה עושה לאנשים טוב בלב, הם מרגישים רצויים, צריכים אותם, והם עצמם יוצרים. חשוב לי מאוד שהערוץ הקהילתי ימשיך להתקיים, ובכל זאת יש דברים שמעניינים פה את תושבי הרצליה, ואני פטריוט של הרצליה, אז חשוב לי שזה ימשיך להתקיים. והטלוויזיה הקהילתית לי נתנה עוד חיים חדשים. Thank you.
יורם גרינוולד קורא לברזל מתכת רכה ומתכופפת. בואו נראה מה הוא מצליח לעשות מהגרוטאות. אפשר. מה אתה עושה פה? אני קודם כל משחק קצת, ואני מפסל. מפסל? אני רואה פה המון גרוטאות, מה זה הדבר הזה? מכל הגרוטאות יוצא בסוף משהו, לא תמיד, אבל בדרך כלל יוצא משהו. אתה תמיד עסקת בפיסול? לא תמיד, אבל באמת הרבה שנים. לא... הייתה לי מסגריה. היום שאין לך מסגריה, איפה אתה לוקח את הפסולת הזאת? יש לי פה בחצר אוסף של שנים, שאם אני אוכל להשתמש בו לפני שאני מת, זה יהיה הרבה. ברזל הוא נוח, הוא... מתחבר בקלות, בריתוך, הוא מתכופף בחום. ואפשר לעשות אותו כל מיני דברים. כל הזמן ציירתי. והעניין של הפיסול היה נספח. זה לא היה הדבר העיקרי. כי בציור אתה הרבה יותר חופשי, הרבה יותר... יכול לעשות מה שבא לך בעצם, הרבה יותר בקלות. לפעמים אני פשוט רואה משהו ואיך שהוא נראה לי, זה מושך אותי לעשות, להוסיף לו, לחתוך אותו. וזה מתפתח דבר מסוים. אתה אוהב בין החתיכות שישנם פה, ובוחר משהו מסוים שמתאים לי בלי שאני יודע מה זה, ומתוכו אני מוציא את הצורות שאולי קיימות בו. לפני כמה שנים הצטרפתי לארגון אומני הרצליה, ואז הצגתי ציורים בכמה תערוכות כאלה כלליות קבוצתיות. ולפני איזה חצי שנה אמרו לי, שאלו אותי, ידידה, אם אני מעוניין להצטרף לתערוכה שהיא עושה, שהיא תציג ציורים ואני אציג פסלים.
עצם התערוכה היא נקודה בזמן, וזה לקח הרבה שנים עד שהגעתי לנקודה בתיה דורון, תושבת הרצליה שנים רבות, היא שירתה גם בצבא הבריטי. בואו נשמע מה יש לה לספר. המניעים לגיוס היו המניעים המשפחתיים, שכל משפחה חייבת לתרום משהו למאמץ המלחמתי. ידענו שבאירופה המצב היום ונורא, אבל כמו שבכל הארץ, לא ידעו את האמת לאמיתה. ידעו שקורים דברים איומים. והנה יצא קריאה להתגייס ולעזור. אז כל מי שהבין שצריך לעשות את זה, עשה את זה. ולכן אני מספרת על משפחתי, שאבי אמר לי, לכי את לצבא. התגייסנו לצבא, וכמובן אף אחד לא ידע לאן פניו מועדות. והגעתי לסרפנד. סרפנד של אז היה מקום מאוד מאוד מוזנח. היינו כ-25 בנות בצריף, ומיטות גרועות, וכל מיני, ואכברים, וג'וקים, ובאנו כל אחת מאיתנו במחממה, בבית, והקצינות האנגליות היו קשוחות מאוד, היינו חייבות, אני למשל, היו לי שערות ארוכות מאוד, דבר ראשון, הייתי חייבת להסתפר, ולכל ילדה קשה להיפרד מהשערות שלה. משם העבירו אותנו למחנה שנלר בירושלים. זה היה מחנה גדול של הצבא הבריטי, ושם הייתה מחלקת התשלומים של הצבא הבריטי, קראו לזה pay office. האנגלים חשבו שבאות בנות שאין להם מה לעשות, שהן מסכנות, ואנחנו מיד הראינו להם שאנחנו רוצות להתקדם ואנחנו רוצות לעזור למאמץ המלחמתי. הגענו למצרים, לאלכסנדריה, ליחידה ושמה Office for Officers Accounts, המשרד לניהול החשבונות של הקצינים במידל איסט, בכל המזרח התיכון. אלכסנדריה זו כבר ארץ אחרת, אף על פי שזו הייתה עיר מקסימה, זו הייתה פריז, ממש פריז, אני זוכרת את הרחובות ואת החנויות. הייתה חנות למשל כמו המשביר המרכזי, קראו לזה סיקורל, זה היה איזה סניף מפריז. ושוב, השפה הצרפתית מאוד עזרה לי, והיהודים במצרים עשו באמת את כל מה שהם יכלו כדי להנעים לנו את החיים שלנו. וזה גם היה קרוב לאל אלמן. ואז היו גם ההפגזות של רומל. ואנחנו גרנו במרכז העיר, בקומה, היינו 30 בנות, והיה לנו אחמד שהיה משרת אותנו, בחור סודני, אם אני לא טועה. והיו הפגזות, ואנחנו פחדנו נורא. היינו יורדות למטה, למטה היו חנויות, וממש לא ידענו מה קורה. אבל נהניתי בכל רגע, ובמיוחד הייתה לי תקופה טובה מאוד במצרים. כי היהודים היו חביבים, וזאת עיר יפה, עם המון פארקים, מודרנית מאוד, כבישים רחבים, חנויות גדולות, קניות, כל מה שרק רצינו. האמת שהאנגלים לא כל כך אהבו את כל העניין של הציונות, ושהם ידעו שאנחנו היינו כולנו חברי הגנה פעם, ושקיימת הגנה. אנחנו בדרכים לא דרכים, תמיד השגנו את מה שרצינו. בהתחלה אפילו לא כל כך אהבו שאנחנו שרנו את התקווה בסוף, את התקווה בסוף כל אירוע. אבל אנחנו אמרנו להם שזה השיר הלאומי שלנו, הסברנו את זה לקצינות, וזה לא עזר להם, ואנחנו עשינו את מה שעשינו, וקראו לזה אז, TTG, קראו לזה, לכל העניינים של ההגנה. זה היה מין מונח כזה, כדי שהאנגליות, האנגלים והאנגליות לא תדענה על מה אנחנו מדברים. רומנים היו.
רומנים היו בין חיילות וחיילים, והייתה גם בעיה שחיילות יצאו עם חיילים אנגלים, וזה לא תמיד היה לרוחנו, ותמיד כאילו החרמנו אותם. אבל היו הרבה מאוד בחורים יהודים נחמדים, ומי שהחליט שיהיה לו חבר יהודי, היה לו חבר יהודי. היות והיינו במצרים, ואז התחילו במצרים ימים מאוד סוערים. התחילה אנטישמיות. אני זוכרת שביום בהיר אחד באו ואמרו לנו, אתם בעוד יומיים חוזרות ארצה. לכל הבנות שהיינו ביחד. ולרכבת כבר ליוו אותנו חיילים. ה-ATS ובכלל הבריגדה וכל הצבאות היו מודל להקמת הצבא שלנו. ובמיוחד ה-ATS היה מודל לחיל נשים. הרבה דברים למדו מהצבא הבריטי. ולבסוף נהנה מנופש בים המלח. מה רע? להתראות במגזין הבא. ביי!